אבל הוא בכל זאת, הוא היה יכול לעזור לי, לקרוא, להגיד לי מה זה. שאלתי את השרים, הם טובים? מה, אני לא יודע. אבל אתה מוכר פה בצבא הזה, לא? הוא לא יודע את כל השרים. בסדר, אבל היה יכול לדעת מה זה מדבר על זה, זה על זה. אחד אפילו על איזה משהו פנצטל בוויינה. יוסף מלא קלאד. רגע, אנחנו נכנסנו. אנחנו אחר כך חוזרים לשם, אבל סתם זה פה אנחנו עושים, אני סתם בשביל הכיף. בסדר, אבל אני רוצה לדעת איפה אנחנו הולכים. אנחנו הולכים כאילו בצד ההפוך לאן שאני.